ממשיכים דיני שבעה נקיים. אמרנו שהבת שהאישה צריכה לבדוק בו צריך להיות לבן, נקי, רך, סופג. ארבעה תנאים צריך להיות כדי שנהיה בטוחים שהבדיקה היא טובה, וגם שהבת לא יעווה מדי. בת שהוא עווה קשה להכניס אותו, אז היא לא יכולה להיכנס עד הסוף, נכנסת מעט, וזה לא מעט, אם נכנסים מעט זה לא נקרא בדיקה בכלל, אלא צריך להיות שהיא תיכנס עם כל האצבע, וכהכניס את כל האצבע צריך שהבד יהיה דק, לא יהיה עווה. פעמים לוקחים איזה גופייה או לוקחים איזה חולצה חורפית שהיא עווה, או איזה בגד אחר שהוא עווה ובודקים בו, לא יכולים להיכנס, אולי פרק אחד, רק שליש אצבע, זה לא נקרא בדיקה. לכן צריך שהבד יהיה דק. ולכן הכי טוב לקנות את הבדים שמוכרים בבתי מרקחת, או שמוכרים אותם במקוואות. הם כבר דקים, זה ידוע שהם מאוד דקים. לא הרבה דק, אבל גם לא עווה. אז הם יודעים בדיוק את השיעור. זה חוץ מהגודל של הבת שדיברנו שיש מחלוקת, יש אומרים שצריך שהבת יהיה 7x7, 6x6, ויש אומרים שיהיה פחות. בכל אופן, כל אחד מה שהוא עושה, יש לו על מי לסמוך. אמרנו גם שהשבעה נקיים צריכים להיות רצופים, שלא יהיה ביניהם דם, לא יהיה באיזה יום דם. כי על כל טיפת דם, האישה צריכה לשבת שבעה נקיים, אז היא צריכה לחזור עוד פעם על כל השבעה נקיים, אם באמת מצאה דם על גבי הבדיקה. ומזה למדנו גם כן עניין של היסח הדעת, שאם האישה באמצע השבעה נקיים השיחה דעתה מהמשך הספירה, כגון שהגיעה ליום החמישי, ובעלה היה צריך לנסוע לחוץ לארץ, הוא צריך להיעדר מהבית כמה ימים, אז היא אמרה, אם ככה, עד שהוא יבוא, כבר היא תקבל עוד פעם. היא נגיד, יצא לשבועיים, תקבל עוד פעם, אז בשביל מה שתמשיך לבדוק, היא תיאשה. אז האם היסח הדעת מצריך אותה שבעה נקיים חדשים או לא? יש אומרים שכן, יש אומרים שלא. בכל אופן, להלכה אנחנו פוסקים שלכתחילה זה בעיה. היסח הדעת זה בעיה, ככה הרב עובדיה פוסק, שהיסח הדעת הוא בעייתי. הבן איש חי אומר עד 24 שעות, ככה גם הרב מרדכי אליהו. עד 24 שעות זה נקרא, לא נקרא היסח הדעת, אם היא חזרה בה, נגיד הבעל הגיע והיא ראתה שהוא הגיע, אז אמרה, אז אני אמשיך לספור. אז כמה זמן עבר? 24 שעות, אם עבר 24 שעות, הפסידה. אבל אם זה פחות מ-24 שעות, אפשר. ובכל אופן, הרב עובדיה אומר, כל אדם, כל רב, לפי ראות עיניו, לפי איך שהוא רואה את הדברים, ככה הוא יפסוק. הרבה פעמים אתה רואה שאפילו נגיד הזוג חלילה התקוטטו ביניהם, ואחרי התקוטטות הזאת היא אמרה, אני לא ממשיכה לבדוק, לא ממשיכה לבדוק. הרבה פעמים בראש שלה היא כן תמשיך, רק כלפי חוץ היא אומרת ככה, אבל בתוך תוכה היא מעוניינת להמשיך לבדוק. לכן הרב חוקר אותה ולפי זה יכול לפסוק לה שאין בעיה של היסח הדעת. מה גם נוסיף דעתו שחכם בציון, שהוא לומד משותה, מאישה שהיא אין לה שכל, היא לא ברת דעת, אז אישה כזאת כתוב שבודקות אותה אחרות וקובעות לווסת. אז איך אפשר לסמוך? יש פה היסח הדעת, אין פה דעת בכלל. אז איך זה? אלא שרואים מפה שהיסח הדעת לא פוסל, ככה דעתו שחכם בציון. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחר כך השולחן ערוך מביא לנו את ההלכה
המפורסמת, שלפני שאדם, שלפני שאישה עושה הפסק טהרה וסופרת שבעה נקיים, חייבת לחכות 4 ימים קודם. 4 ימים לחכות, ואחר כך לעשות הפסק טהרה שבעה נקיים. למה? כי מדובר באישה ששימשה עם בעלה. וכיוון שהיא פולטת, אז כל יום שהיא פולטת, היום הזה לא נחשב מהשבעה. אז היא צריכה לחכות 4 ימים, כי אחרי 4 ימים, גם אם היא תפלוט, זה מסריח ואין בזה שום תועלת, וזה לא סותר את השבעה ימים, את אותו יום שזה יוצא. מה ההבדל בין ראיית דם לפליטה? לפליטה, ראיית דם בעת, ביום האחרון, שהיא צריכה לטבול, ומצאה דם, אז הכל נופל. כל מה שספרה נופל. הימים הראשונים יפולו. אבל אם האישה רק פלטה שכבת זרע של בעלה, אז רק את אותו יום שהיא פלטה, רק אותו יום נופל לה מהחשבון. אז לכן היא צריכה לחכות 4 ימים, שיהיה בטוח שלא, שאפילו אם היא תפלוט, זה כבר לא יסתור את אותו יום, ורק אחר כך לספור 7 נקיים. הרמה אומר לא, צריך עוד יום, לא מספיק 4 ימים, צריך 5 ימים, וככה נוהגים האשכנזים. בן איש חי אומר צריך 6 ימים לחכות. בזבחי צדק רבי עבדאללה סומך עליו השלום, הוא הסביר שם למה באמת צריך, למה צריך 6, לא מספיק 5. הרי כל 5 זה כדי לחזק את דברי מרן. תדעו שכל מה שהרמ"א פסק 5 זה כדי שנהיה בטוחים שלא יהיה פחות ממה שהשולחן ערוך כתב. ולכן מוסיפים עוד יום, ככה זה 100%. אבל יש כאלה עושים 7 ו7. זה התימנים עושים 7 ו7. אבל הרב יצחק רצבי, בעל ספר עולת יצחק, כתב שבספר קדושת ישראל, שהיום זה טעות מה שהיו סופרים 7 ו7, הם סמכו על מדרש תנחומה. ובאמת במדרש תנחומה הגרסה הייתה משובשת, ולכן לא צריך לחכות רק 5 ו7, גם לתימנים. ככה חידש הרב יצחק רצבי, הגאון רבי יצחק רצבי, שהוא חיבר ספר עולת יצחק, ספר עמוק וממש מעניין מאוד, והוא תמיד חכם גדול, אז הוא אמר שבאמת הוא חקר את הדבר, חקר וחקר עד שהגיע למסקנה שזה סמכו על מדרש תנחומה, ומדרש תנחומה לא היה מדויק, היה שם גרסה אחרת, ולכן הגיעו למה שהגיעו. בכל אופן, יש לנו לא פחות מ4 ולא יותר מ7. ספרדים בדרך כלל, בפרט אלה שהולכים לפי הרב עובדיה, אז 4 ו7. אשכנזים 5 ו7. העיראקים שהולכים בשיטת הבן איש חי 6 ו7. והתימנים 7 ו7. גם הג'רבאים, ג'רבה, גם כן עושים 7 ו7. שם זה כבר, אתה לא יכול להגיד טעות או משהו. רק מה הרמ"א אומר, חבל להחמיר כל כך. כמה שיותר נקדים לקיים את המצווה, עדיף. למה להרחיק 7 ו7? אבל בכל אופן, הנה ברוך השם, יש להם ילדים, יש להם בנים, יש להם בנות. יש אחד אמר, 7 ו7 מפסיד את הביוץ. הביוץ הוא בדרך כלל ביום ה-12. אז אם עושה 7 ו7, אז תמיד הוא מפסיד את יום הביוץ. אבל המציאות היא לא ככה. אנחנו רואים, ברוך השם, הם פרו ורבו, כן, לעין הרע יש. אז לכן, כשבחו, לכל עדה הוא נותן לפי מה שהיא. ככה צריך להגיד. שכל עדה מקבלת את הביוץ ביום שהיא יכולה להתעבר. גם אם היא תספור 7 ו7, למה עושים את זה? לכבודו יתברך.
לא רוצים לקיים את ההלכה כמו שצריך. אם האישה באמצע השבעה נקיים שימשה עם בעלה, טעו בחשבון. חשבה שהיא צריכה היום ללכת לטבול. ובאמת, הטבילה היא מחר, לא היום. ושימשו, אז צריך לחכות ארבעה ימים. נגיד, היא טעתה ביום השישי. יום השישי חשבה זה שביעי. אז יש לה עוד יום אחד, חסר לה יום אחד והייתה טובלת. אבל היא טעתה, אמרה לו, הלילה אני צריכה לטבול. והלכה לטבול ושימשו, אז היא צריכה לחכות ארבעה ימים של הפליטה, ועוד יום אחד שחסר לה מהשבעה, וטובלת. ואם היא ספרה רק נגיד ארבעה ימים, אז חסר לה שלושה ימים. אז היא צריכה לחכות ארבעה ימים, ועוד שלושה ימים, ולטבול. הכל לפי החשבון הזה, תמיד אתה יודע בדיוק כמה. השוחה, הוא נתן דוגמה של הלכה ביום השישי לטבול, במקום ביום השביעי. יכול להיות שבן אדם מתאה בין שישי לשביעי, אבל שבן אדם מתאה בין שלישי לשביעי, זה לא מצוי. עד כדי כך האישה לא שמה לב וחושבת שהיום היא צריכה לטבול. בסך הכל לפני שלושה ימים עשית הפסק טהרה. איך היום את יכולה לטבול? אז זה קצת, זה קרוב לפשיעה. זה לא אונס, זה קרוב לפשיעה. כמובן שהם צריכים לעשות תיקון, אלה ששימשו, אפילו שימשו בשוגג. היא חשבה שהיום היא הטבילה שלה, והיא טעתה את בעלה. ובעלה, ואחר כך היא הלכה לטבול ושימשו, צריכים לעשות תיקון. לפי דעת הבן איש חי, בספרו לשון חכמים. דרך אגב, הבן איש חי חיבר המון המון חיבורים. הרב בן ציון עליו השלום אמר, מכל החיבורים אני הכי הרבה מתפעל מהלשון חכמים. איך ידע הבן איש חי לכוון את התיקונים, תיקוני הנפש, שלא צריכים לצום, למשל, על נידה צריך לצום 82 יום. ככה כותב רבנו אריזל. בלי זה לא ימחק החטא. צריך אחר כך להיכנס לגיהנום ושימה לו. עכשיו אתה פה בעולם הזה, תגמור עם זה. אבל איך יגמור עם זה? הוא חטא בנידה, חטא בשזל, חטא בזה. תעשה חשבון כמה ימים צריך לטענות. האדם הזה יכול, כל ימי חייו יהיה בתענית. יבואו ימי הזקנה, יבואו ימי החולשה, לא יכול לטענות. מה יעשה? בנשחי עליו השלום, מצא לנו דרך שכל עוון ועוון, חוץ מהעוון של שזל, כן? מספיק יום אחד להתענות, וכל שאר הימים, כל שאר הימים יפדה אותם בכסף. למשל, אדם שהוא חטא באשת איש, לא עלינו, צריך להתענות 325 יום. אז איך יתענה? 325 יום זה כמעט שנה. איך יתענה? קשה. אז הוא אומר לו, יצום יום אחד ויביא כסף עבור 325 יום. 324, כי יום אחד הוא צם. אז בערך היום סעודה, אדם אוכל סעודה, כן? כמה עולה סעודה היום? 5 שקלים לפחות. כמה? כמה? פחות 20. 20? לא, אתה מחמיר. חבית ציון אמר, חבית ציון אמר, לחמניה ואשל. ככה הוא אמר. אז תעשה חשבון, כמה זה לחמניה ואשל? כמה? טוב, אל תחמירו יותר מדי. תסגרו דלת בפני בעלי תשובה. מה? שואל שאלה טובה, אדם בוחר 3 סעודות ביום. איך עשיתי חשבון סעודה אחת? אז החבית ציון תירץ את זה. אמר, קודם כל, בזמנם היו אוכלים בוקר ערב, לא אוכלים צהריים. זה תוספות שלנו. בית, בערב אתה כבר יכול לאכול, מה הבעיה? אין לך בעיה, בערב מפה, אתה יכול לאכול. מה נשאר לך? הסעודה של אותו יום. אז אם כן, לא מחמירים, ככה נהגו בנהר שלום,
ככה נהגו באהבת שלום, ככה נהגו בישיבת השלום. כל המקובלים שעושים בשובבים, אז פודים את זה בחמישה שקלים. חמישה שקלים זה נורמלי, זה בסדר. לא, זה תיקון כל העוונות. זה משהו אחר. מי שיש לו, בבקשה, שייתן. אבל מי שאין לו, הקדוש ברוך הוא אוהב את המנחה של העני יותר מהמנחה של העשיר. ככה כתוב. אוהב את המנחה של העני יותר. למה זה מה שיש לו בקושי, מצמצם ממה שהוא אוכל ונותן. זה תיקון גדול. וחשוב מאוד, מי שיודע שחד ושלום חטא איזה עבירה, אז לא כדאי שיבוא לראש השנה, יסחב אותה עם העבירה, ייכנס עם התרמיל של העבירות לפני הקדוש ברוך הוא, אז לא טוב. אלא ישתדל לפחות בכסף, אם הוא לא יכול לטענות, חטאך בצדקה פירוק. ככה אמר דניאל למלך בבל. ובאמת בספר תניה, למרות שהוא כותב, יש מחלוקת משולשת, בכלל בענייני התעניות, יש מחלוקת משולשת. דעת רבי יהודה פתאי עליו השלום, שכל עוון ועוון צריך תיקון. אדם חטא חלל שבת 100 פעם, צריך לטענות 100 פעם. אין פשרות, ככה דעת רבי יהודה פתאיה. בא רבנו זלמן, בעל השולחן ערוך, הרב, הבן איש חיים מזכיר אותו הרבה, היה מאוד מעריך אותו, הוא באמת היה גאון הגאונים, קדוש יאמר לו. והוא כותב ככה, הוא כותב, אדם שחטא אפילו 100 פעם, מספיק שיתענה 3 פעמים על אותו סוג של עבירה. אם זה חילול שבת, 3 פעמים על חילול שבת. אם זה עוון נידה, 3 פעמים על עוון נידה. אם זה עוון נשיתי, 3 פעמים. וזהו, יותר מ3 פעמים לא צריך. אחרי 3 פעמים, ידע שהוא נקי למעלה. כמובן, שלא ישוב לכסלה, שלא יחזור עוד פעם. ובא בן איש חי, והתעלית על כולנה, אמר לו, מספיק יום אחד, יתענה, ושאר הימים יבדה בכסף. אין לנו אלא דברי הבן איש חי, הדור שלנו חלש, ולא לדאוג, אדם יבוא אחרי 120, בוא הנה, אתה עשית, חיללת שבת, ואני עשיתי תשובה. איזה תשובה עשית? צמת 100 פעם, כמו שחיללת 100 פעם? לא, אנחנו סובבים כמו בן איש חי. בן איש חי ישמע את הוויכוח, מיד הוא יצא. מה קרה פה? כולם יברחו. הרב יהודה, הרב אברהם עדס עליו השלום, איך נודע לו? ובחלום הודיעו לו שהבן איש חי נפטר. הוא אומר, ראיתי, ככה הוא סיפר, ראיתי מלאכים רצים ועצים ומתקוששים, וכולם לא יודעים, כבר הכל התבלבלו שם מהפחד שהבן איש חי הגיע. וואה, בן איש חי, וואי וואי. זה בן איש חי. אז אם כן, לא לדאוג, מי שיש לו בעיה, בן איש חי יסדר לו אותה. העיקר שיעשה כמו שצריך. מה שכתוב, הוא בנה את התיקון שלו על 3 דברים. צום, קול וממון. צום, שצריך לצום יום אחד. קול, יש שם מה לקרוא. יש פסוקים מפה, פסוקים מפה, עד רזותה, עד רבה. יש מה לקרוא. וממון, ייתן גם כסף עבור התעניות שלא יכול לענות. וזה מה שהרב בן ציון התפעל. שכשהוא ראה את הפסוקים שהוא הביא ואת הקטעים שהוא הביא, שהכל מכוון על פי הקבלה, הכל לפי סודות הקבלה. זה לא סתם, תקרא פסוק כזה. הוא ראה פסוק, העתיק אותו? לא. הוא חיפש פסוק שמתאים לעניין והכניס אותו. ובקשות, ואיך לבקש, ואיך נפלא מאוד. לכן מחכם בציון מאוד התפעל מלשון חכמים. שבאמת אדם צריך לבוא נקי לראש השנה, לא לבוא עם עבירות. סוחב איתו עבירות זה לא טוב. השם יזכנו, נגמור עם העבירות.
על מה? לא, מה שהוא חייב לו, מה שהוא חייב, אחד שאל אותי על צום גדליה, אם יכול לצרף אותו, אמרתי לו לא, אמר לו אני אתחיל אותו מהלילה, אמרתי אולי זה טוב, כמו כיפור, אתחיל אותו מהלילה, יכול להיות ש... ודאי שכשברוך הוא מתחשב אפילו בצער הכי קטן שאדם עושה, לכבודו יתברך, כן, הוא מצטער על זה, אדם ככה נמצא איזה עם הארץ, נמצא ב... איזו מדינה רחוקה, אין שם יהודים, אין כלום. אבל הוא מבין, יש לו אמונה. מבין שהוא חטא לקדוש ברוך הוא. והוא יושב, נגיד, איפה שחם, באמצע היום, יושב על משטח שחור, שקלט הרבה חום, יושב שמה ומכוון שזה יהיה בכפרת עוונות. ודאי שהקדוש ברוך הוא יקבל את זה. אין שום ספק. כי הוא לא יודע כלום מסכן, הוא בתמימות עושה. כמו אותו אחד שהיה שם שתי לחם באחד והיה בא אחד ואוכל אותם הוא התכוון שזה יהיה שתי הלחם שהקדוש ברוך הוא התכוון אומר לו מה פתאום אותו רב שיעיר לו בר מינן הלך מן העולם למה? זה תמימות הקדוש ברוך הוא אוהב תמים תהיה עם השם אלוקיך אחר כך הגמרא אומרת, השולחן ערוך אומר, מה יהיה הדין אם האישה טבלה ביום השביעי, אבל היה לה חציצה, היה לה חציצה, למשל היא התעסקה בדבק מגע, דבק מגע ולא שמה לב, זה נתפס לה על היד ולא הצליחה והיא לא הורידה את זה. אישה שטובלת בדבק מגע, התפילה שלה פסולה. משום שאישה מקפידה, אם היא רואה עכשיו שאתה דבק מגע, מיד היא מתחילה לגרד, עד שלא תהיה את זה. היא לא תתייאש. אז יוצא שזה מיעוט המקפיד. מיעוט המקפיד, חכמים גזרו עליו שזה חוצץ, לכן שש טבלה ומצא אחר כך, מסטיק בשיער, או שמצא דבק מגע על היד, צריכה לחזור ולטבול עוד פעם. אז זה רק לחזור לטבול, זה לא כמו ששימשו אחרי שישה ימים, צריך לחכות ארבעה ימים ועוד יום אחד ואז לטבול עוד פעם. לא, אלא רק בסך הכל תחזור עוד פעם ותטבול. תלך למקווה, תטבול עוד פעם. כמובן תבדוק את עצמה לפני כן, שלא יעליה שום חציצה. מתי האישה צריכה לטבול? האם היא צריכה לטבול ביום או לטבול בלילה? מתי היא צריכה לטבול? אומר השולחן ערוך שהאישה צריכה לטבול רק בלילה. אסור לאישה לטבול ביום. למה? מה הבעיה? מה הבעיה? נעשה לכם חשבון פשוט שאין בעיה. מה החשבון? אתה מסופק אם האישה הזאת היא זבה או שהאישה הזאת היא נידה. בוא נאמר שהיא נידה, נידה שהיא צריכה שבעה ימים לא נקיים, לא צריך נקיים. אז היא ספרה, יש לה יותר, אם היא רוצה לטבול ביום השביעי ביום, נגיד בעשר בבוקר, לא בלילה, בעשר בבוקר ביום השביעי, אם היא זבה יכולה לטבול, אם היא נידה יכולה לטבול. למה יכולה לטבול? כי עברו יותר משבעה ימים. מאז שהתחיל המחזור עברו 12 יום, ועכשיו היא רואה שהיא נקייה, אז מה הבעיה? תטבול ביום, זה שאלה אחת. מה תגיד? לא, אולי היא זבה. בזבה צריכה שבעה נקיים. הנה, ספרה שבעה נקיים, וכתוב בפירוש שזבה תובלת ביום. אז מה קרה שעכשיו אנחנו גוזרים עליה שלא תטבול ביום? אומר רבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, אומר, אתה יודע למה? משום שאנחנו... פוחדים שמא בעלה ידע שהיא טבלה ויהיה איתה ואחר כך היא תמצא דם לא בזמן התשמיש היא תמצא דם, אחר כך תמצא דם נו ואם היא תמצא דם ביום השביעי אז כל הימים שספרה נפלו אז הוא בעל נידה מובן? אם אתה תתיר לטבול ביום השביעי כן? אז והיא תהיה עם בעלה, בעלה ידע שהיא טבלה יבוא אליה,
ופתאום היא תראה דם, אחרי כן, לפני הלילה, היא תראה דם, הדם הזה סותר את כל השבעה ימים. אז נמצא שבעלה למפרע בא על אישה נידה. לכן אסור לאישה לטבול ביום השביעי. אבל בשוחה ארוך כתוב שגם ביום השמיני אסור לטבול. אז מה הבעיה ביום השמיני? שיטבול ביום השמיני, ובעלה ידע שיטבלה ויבוא עליה, מה יש בזה? אין בזה שום בעיה אם היא תראה דם. אם היא תראה דם, כן, זה כבר נגמרו השבעה ימים. זה כבר זה זמן חדש. אז אין בזה בעיה. לא, משום שרח ביתה. מה זה שרח ביתה? הבת שלה, תראה אותה שהיא הולכת ביום לטבול, היא לא תחשוב שזה היום השמיני. כן, אם נגיד, שמותר לאישה לטבול ביום השמיני, מה הבעיה? זה הבעיה. שרח ביתה, מה? הבת שלה תראה שהיא הולכת ביום, היא לא תגיד שזה יום השביעי. היא תגיד מה, אמא שלי הולכת לטבול באיסור, אלא, סליחה, היא לא תדע שזה יום השמיני. תחשוב שזה יום השביעי. תגיד, גם אני, כשאני אגדל, אני אלך ביום השביעי, הנה אמא שלי הלכה ביום השביעי. באמת אמא שלה לא הלכה בשביעי, הלכה בשמיני. אז שפעם שאלו, טוב, ואישה שאין לה בת, אין לה בת. אז מה זה, מה יהיה שרח ביתה? אין לה בת שתגיד ככה. תיתן לה לטבול? קודם כל יש תירוץ כללי, לא פלוק, חכמים לא חלקו. יש לה בת, אין לה בת. אבל הרמב״ם עליו השלום, בלשון הזהב שלו כתב, משום שרח ביתה, או אישה אחרת. לא רק הבת שלה יש חשש שתראה אותה שהולכת ביום, אלא אישה אחרת תראה אותה שהולכת ביום, תגיד, רבנית הולכת ביום, גם אני אלך ביום. למה אני הולכת בשמיני? אני אלך בשביעי. כן, למה אני הולכת בלילה? אני אלך ביום. ויבוא לידי חד ושלום מכשול. אף על פי שזה גזרה לגזרה, למה זה גזרה לגזרה? אסור לטבול בשמיני. למה? בגלל שהבת שלה עלולה ללמוד ממנה לטבול בשביעי. נו, תטבול בשביעי, מה הבעיה? שמא יבוא עליה ותראה דם. אז נרצה שזה גזרה לגזרה. לא גוזרים גזרה לגזרה. כותב הרשב"א, בכל התורה כולה לא גוזרים גזרה לגזרה. אבל בהלכות נידה, באיסור כרת, גוזרים גזרה לגזרה. מרוב שזה חמור, העניין של נידה, מרוב שזה חמור, אז לכן אנחנו גוזרים גזרה לגזרה. אנחנו רואים את זה גם לקמן בסימן קוף צדיקי. השוחה ארוך כותב, כל הזהרות שאמרנו, אסור למסור מיד ליד כשהיא נידה, וכן, ואסור לשתות לכל שיריים שלה, כל הדינים שדיברנו עליהם, שנזכיר אותם, דיני הרחקות, כותב השולחן ערוך, לא רק אם היא ראתה דם, שאז היא טמאה מהתורה, אז מובן למה עושים גזרה, עושים גזרה לדברי תורה, אלא אפילו אם האישה ראתה כתם, שאישה שראתה כתם, מה הדין שלה? היא טמאה מהתורה או מדרבנן? היא טמאה מדרבנן, כי לא הרגישה שיצא ממנה. אז אפילו שאישה ראתה כתם, אנחנו גוזרים את הגזרה הזאת, שאסור למסור מיד ליד, למרות שזה רק כתם. כל מה שאתה גוזר כתם, שמא היא תטעה בדם, בדם של מחזור. וזה עצמו דרבנן, כל ההרחקות האלה זה דרבנן. זה לא מהתורה. חכמים הרחיקו אותנו, עשו סייג לתורה. כמו שהגמרא אומרת, קריאת שמע עד עמוד השחר. ולמה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. גם פה, כל דיני הרחקות להרחיק את האדם מן העבירה. אז זה דרבנן. וכתם זה דרבנן. אז למה אתה גוזר גם בכתם כל דיני הרחקות? אלא רואים מפה שגוזרים גזרה לגזרה באיסור כרת, שזה נידה. למרות שיש עוד עבירות שזה איסור כרת, שם לא ראינו שגוזרים גזרה לגזרה. אפשר לתרץ
שעוון נידה הוא חמור מאוד מאוד. למה? ונחרטו הנפשות העושות. יש לך פה שתי אנשים, זה לא אחד. אדם למשל חילל שבת, הוא לבד, אף אחד לא רואה אותו, חילל שבת. אבל אז זה לא עבירה שצריכים לעשות אותה ביחד, אלא זה עבירה בפני עצמו יכול לעשות אותה. זה לא כל כך חמור כמו עבירה ששתיים עושים אותה. אז יותר מרד בקדוש ברוך הוא. זה מתבייש, הלך, עישן, ישן סיגריה בסתר, חמור מאוד, אוי ואבוי לו. אבל כלפי מי שהלך ובא לאישה נידה, ודאי שהמרחק גדול, זה שתיהם עשו את זה בעבירה, וידעו ומרדו בקדוש ברוך הוא. וגם הם הופכים להיות טמאים. למשל, אדם חלל שבת, אז אין עליו טומאה. יש עליו עוון, אין עליו טומאה. כתוב, ותהין ידעתם עליו. אומר חזקיה, שרבי חזקיה זה של הזוהר. מה זה ותהין ידעת עליו? דדל יגעלוי, זה מדלג עליו. ובאמת כתוב גם שאם אדם שהוא בא, נשא נידה, למרות שהוא עושה את התיקונים והכל, שיתבול שבעה ימים, יתבול שבע פעמים, סליחה, יתבול שבע פעמים במים קרים, כנגד מה ש... כמו שאישה צריכה לתבול במקווה כשהיא ניתרת מנידתה, גם הוא, יש עליו עכשיו טומאה של נידה, אז הוא צריך לתבול. אז זה חשוב מאוד שאדם תובל, אדם הולך לתבול. תבילה של גברים לא כתובה, לא כתובה בתורה. כן? יש תבילה של אישה, גם אפילו תבילה של אישה לא כתובה בתורה. לומדים את זה, אך מנידה, זה רק עליו, מנידה, מים שהנידה תובלת בהם, שזה 40 שעה. אבל תבילה לגבר, אנחנו לא ראינו, רק בזמנם שהיה ערב שמש ונכנס למקדש טמא, צריך לתבול, קרת, כל הדינים האלה זה למדנו מהתורה. אבל היום יש מצווה שהגבר ילך לתבול, אין מצווה, אבל יש חסידות. יש בזה עניין גדול, שאדם, החידה כותב על זה, אור החיים הקדוש. חשוב מאוד שאם אדם ראה קרי, לא יישאר עם זה, אלא מיד ילך ויתבול כדי להסיר מעליו הרוח שחופפת עליו. יש רוח של טומאה חופפת על האדם ומונעת ממנו מלהבין דברי התורה. בא ללמוד את הסוגיה, מרגיש מסך, לא מבין. תמיד הוא מבין, עכשיו לא מבין. למה? הוא טימא את עצמו בקרי או בדברים אחרים. אז תמיד חשוב שאדם ילך לתבול במקווה, כמובן לא על חשבון התפילה, כי כתוב שומע תפילה ולא שומע תבילה. ככה אמר הרב סבעדס. אלה שהולכים לתבול ומבזבזים את הזמן שלהם, לא ממהרים, אלא מבזבזים את הזמן שלהם במקווה, ועל ידי כך מפסידים זמן קריאת שמע. זה חבל. מה אתה מחליף במה? זה דאורייתא, זה חסידות. לכן כל אדם יעשה את החשבון שלו כדי שלא יבוא לידי טעות. אבל ביטלו. מרן בסימן פחת, תעשה סימן, הפח נשבר. כן, שם כתוב שביטלו, אבל יש עניין גדול, זה לא דבר פשוט. למה שבשבת ששתם עושים את העבירה? מה? שם אי אפשר לקיים את העבירה רק על יכול להרים לבד את הספסל ולהוציא אותו החוצה. הוציא אותו עם עוד מישהו, שתיים שעה סוע. יכול כל אחד לבד. אבל פה אי אפשר לעשות את העבירה לבד. אומר השולחן ערוך, אם בעלה בעיר, מצווה לטבול בזמנה שלא לבטל בפירה רביעה אפילו לילה אחד. אם בעלה בעיר, סימן שטבילה בזמנה אינה מצווה. ככה יש מחלוקת ראשונים, אם טבילה בזמנה מצווה או טבילה בזמנה אינה מצווה. מה זה בזמנה? האישה ספרה שבעה נקיים, ראתה דם, הכל, יצא לה לטבול, הלילה, אבל הלילה תשעה באב,
או על לילה כיפור, מותר לה להיכנס לטבול? אם תגיד שטבילה בזמנה מצווה, כן? תיכנס, תטבול, אפילו בכיפור, אפילו בתשעה באב. אבל אם אתה אומר טבילה בזמנה לא מצווה, אז אסור לטבול בתשעה באב או ביום הכיפורים. זה ימים שאסור להתרחץ, אפילו שהיא לא מתכוונת להתרחץ. עצם העובדה שהיא טובלת. אז לכן היום אישה לא טובלת, לא ביום כיפור ולא בתשעה באב. ואם בעלה בעיר, היא הולכת לטבול. אבל אם בעלה לא בעיר, שלא תטבול. למה אין... כי אם נגיד טבילה בזמנה מצווה, מגיע הזמן של האישה לטבול, לא משנה מה זה, היא חייבת לטבול, אפילו בעלה לא פה. אבל אתה אומר לא, אם בעלה בעיר מצווה לטבול. סימן ששולחן ערוך פוסק שטבילה בזמנה אינה מצווה. אין מצווה לטבול בזמן. יש מצווה שאדם, שאישה לא תאחר את הטבילה שלה. יש מצווה שאישה לא תצער את בעלה שלא תלך למקווה. היא אומרת לו, ככה אני לא אלך למקווה. וככה היא עושה, לא הולכת למקווה, חודש, חודשיים. אוי לה ואוי לעוונה, שהיא מצערת, ככה מצערת את הקדוש ברוך הוא, מצערת את בעלה. אז לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, שאם היא יכולה לטבול הלילה והיא דוחה את הטבילה, או שטובלת, וכשרוצה בעלה לקיים איתה את המצווה, אומרת לו אני עייפה, יום, יומיים, שלוש, אוי לה שמחתיאה את בעלה וגורמת רעה לעצמה ולכל העולם כולו. ככה לשון הזוהר. לכן כל אחד ייתן לליבו שהדברים האלה לא עושים, לא משחקים בהם ולא תופסים אותם בתור נשק נגד הבעל. או אם יש איזו שאלה, באים לרב. ולפעמים הרב יכול להטיל דבר כזה, כגון שהבעל הוא אדם אלים, הוא אדם שלא יודע איך להתנהג, או... טוב, הכל לפי ראות עיני המורה. לא. טבילה בזמנה אינה מצווה, לכן אמרנו זה לא מצווה. כן, היום בעזרת השם אנחנו נדבר על הנושא, ננצל את הזמן, הנושא שהוא ימינו כצל עובר, שהימים שלנו כמו הצל שהוא עובר, ככה הימים של האדם. צל זה גימטריה כמה? 120. ימינו כצל עובר. אפילו אדם יחיה 120 שנה, מסתכל אחורה, כמו חלום. כל עבר. כותב רש"י במקום, ימינו כצל עובר. שלמה המלך אמר, כי מי יודע מה טוב לאדם בחיים, מספר ימי חיי הבלו ויעשם כצל. ככה כתוב, זה בקהלת, ולא פירש איזה צל, אם צל דקל או צל כותל, שהם קבועים, קבועים. כבר פירש דוד המלך עליו השלום ואמר, ימינו כצל עובר, צילו של עוף הפורח. עכשיו אתה רואה צל של קיר, של בית, אז אתה רואה את הצל שלו, ואתה יכול לעקוב שהוא זז, תעמוד שם שעה, אתה לא תרגיש שהוא זז. אבל אתה תראה, פתאום הוא נמצא פה, ולא שמת לב. אתה לא יכול לעקוב אחריו, כי הוא הולך לאט, לאט, לאט. אז הוא אומר, הימים שלנו לא כמו הצל של הכותל, ולא כמו הצל של הדקל, של העת, אלא כמו עוף הפורח. יבוא עכשיו מעליך נשר ויעבור. כמה זמן לקח לו? שנייה. זה החיים שלנו. החיים שלנו ביחס לבריאה כולה, ממש ימינו כצל עובר. ולכן, כן אמר שלמה המלך, אדם קצר ימים ושבע רוגז. אז כיוון שחיי אדם מאוד מאוד קצרים, אז צריך אדם לתפוס, להחזיק בהם, שלא יברחו ממנו. עד שהבאתי ולבית אמי ואל חדר הורתי. אדם צריך לאחוז את הימים שלו ולא לאבד אותם. חבל, חבל.
אדם כשהוא מגיע לגיל מבוגר, הוא מתחיל להרגיש, הוא יותר רציני. הוא מרגיש שלא נשאר לו הרבה זמן לחיות. ואם הוא לא ינצל את כל הימים, אז אוי ואבוי לו. אבל אדם שהוא צעיר, מראה, חיים לפניי, תראה אותו, אני לפעמים עובר, ממש מצטער מאוד לראות בן אדם יושב בתוך הרכב, והוא נמצא בעולמות העליונים, כוונה עם האייפון, משחק. הגיע הזמן סליחות, איפה סליחות? הגיע הזמן נצח המה, שום דבר. משחק ומשחק. אז זה אדם שהוא צעיר, לא מרגיש את ה... גם כן, אדם צעיר, הוא מפחד לדבר על המוות. אבל אדם מבוגר, אדם הגיע לגיל 70, 80, הוא מדבר על המוות כאילו זה דבר, מבין שזהו. אין מה לעשות. לא צריכים לפחד מהמוות, רק מי שאין לו מצוות. מי שיש לו מצוות, לא צריך לפחד. פעם שאל הרב ראובן שרבני, שאל את הרב בן ציון, כבודו מפחד מהמוות? אמר לו, לא, לא מפחד. אז הוא אמר לו, אלא מה? אמר, רק שאני לא אסתבך שם. ככה הוא אמר. לפעמים אדם יכול להסתבך. שואלים אותו שאלות, אבל אם אדם בעולם הזה חזר בתשובה, השתדל, קיבל עליו מצוות תשובה, הלך, עשה וידוי, הוריד כמה דמעות, זה חשוב מאוד לפני הקדוש ברוך הוא. יש גמרא מאוד מאוד מעניינת, פעם אני אמרתי אותה באיזה מקום, אז במקרה נכנס שם מישהו שהוא לא שייך לכולל. הוא בא, ישב, שמע את השיחה. הוא שמע את הדברים האלה, אמר לי, הכנסת לי פחד. זה לא אני, הגמרא, איזה גמרא? אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מה דכתיב? כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו, אתה השם אבינו גואלנו מעולם שמך. הפסוק הזה מוכר לנו מתיקון חצות. לעתיד לבוא, יאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, בניך חטאו. אמר לפניו, בנו שעולם ימחו על קדושת שמך. חטאו? טוב, תמחה אותה למען קידוש השם. וכן יעקב גם, שאמר לו, בניך חטאו, אמר ימחו על קדושת שמך. אמר לו ליצחק, בניך חטאו לי. אמר לפניו, לבנו שעולם, בניי ולא בניך? בשעה שהקדימו לפניך נעשה לנשמע. קראת להם בני בכורי ישראל ועכשיו בניי ולא בניך? למה אתה אומר הם בנים שלי? הם גם בנים שלך ריבונו של עולם. אתה אמרת בני בכורי ישראל? ועוד כמה חטאו? כמה שנותיו של אדם? 70 שנה בדרך כלל. דל 20 זה לא ענשת עליו. 20 שנה כשבחור לא מעניש. פשו להו 50, אז כמה נשאר? 50 שנה. דל קפה דלילותה, תוציא 25 שנה שאדם יושן. נכון, הוא חי, אבל הוא יושן. בלילה לא יושנים, יושנים. תוריד, יישאר לך 25. דל, תוריד, תרתי סרי ופרגייס, 12 וחצי שנים. דצלוי ומחל, או דבית הכיסא, אדם צריך להתפלל, לא? אדם צריך לאכול, אדם צריך להיכנס לשירותים. תוציא את כל אלה, יישארו בסך הכל 12 וחצי שנים שאדם צריך ללמוד בהם. זה הכל. זה הביל אותו, את אותו אדם שהוא שמע את זה. אוי ואבוי, אדם חושב, יש לי 70, 80, 120, יש. בסוף הוא סופר, ראה, פה הוא צריך לישון, פה הוא צריך לאכול. פה הוא צריך להתפלל, אז איפה? אין זמן ללמוד. אז אם האדם עושה את החשבון, השלב השחל קוס, תופס את הדבר. אז זה חשבון נפש באמת מבהיל מאוד, שאפילו אדם זוכה לחיות 70 שנה, מה שיוצא לו ללמוד, 12 וחצי שנים, זה הכל. כמובן, אם הוא ילמד את 12 וחצי שנים, אז הוא יעבור את הדין. ודאי שכשבחו, ייקח אותו לגן עדן, זה ודאי. רק מה שאדם ישים לב
שהוא באמת צריך לא לאבד את הזמן. יש כאלה שמנהלים ויכוחים עם האישה עד אור הבוקר, או עד שעה שתיים, שלוש בלילה. אם היו מדברים דברי תורה, טוב, בסדר, כמו אשתו של רבי עקיבא איגר, שהיא נפטרה, שם הוא כותב עליה דברים ממש, הוא נהיה חצי בן אדם. כל כך היו אוהבים אחד את השני, ועובדים את השם ביחד, היו קמים חצות ביחד. והיו מדברים, הוא אומר, מי מקרוצי חומר יודע את גודל מעלתה, שהיינו יושבים ולומדים ודנים בענייני מוסר עד חצות לילה ואפילו אחרי. יושב, הייתה כמו תלמיד חכם. הרי כשהוא התחתן איתה, הרי ידוע, רבי עקיבא איגר היה לו גיבנת. ידוע, היה לו גיבנת. כשהוא התחתן, הוא רוצה, הפגש איתה, אז אמרה, לא, אני לא רוצה. יש לו גיבנת, אני לא רוצה. אז הוא אמר לשטחן, תן לי 5 דקות רק. לבד איתה, אני רוצה לראות לה משהו. טוב, הוא יצא השטחן. אז רבי עקיבא איגר אומר, תסתכלי בראי, תסתכלה, ראתה שיש לה גיבנת. יש לה גיבנת. היא בעלה, מעלה דיבלי. אני לקחתי את זה על עצמי, אמא תתחתני איתי. אבל אם לא, אני מחזיר לך את זה. אז מיד, מה הכי התחרתה שבכלל היה לה... בקיצור, יש זוגות שמנהלים ויכוחים ומריבות עד שעות הקטנות של הלילה, מבזבזים את הזמן שלהם. יש גמרא בחולין, פעם הרב גלינסקי עליו השלום, אמר לנו את זה בשיחה, אמר ככה, אמר רב, לית בקה בת יומה. אין, יש בקה זה מין יתוש, יתוש שמוצץ את הדם של האדם. אנחנו מכירים את היתוש הזה. אחרי שהוא מוצץ, מגרד המקום שהוא מצא. בקיצור, אז הוא אומר, כמה זמן הוא חי, היתוש הזה? 12 שעות. זהו. אז הגמרא שואלת, אמר לי רב פאפה לאביי, איך רב אומר שאורך חיה בקה רק 12 שעות? והרי אומרים אנשים, 7 שנים מרדה אשתו של הבקה על בעלה. 7 שנים היא לא דיברה איתו. למה? פתחה תיק ברבנות, ולגט לוקח 7 שנים, אז עד שהגיע ל7 שנים. אז הוא אומר, הנה, אתה רואה, 7 שנים, איך אתה אומר שהוא חי רק 12 שנים? אומר, לא, 7 שנים זה לפי הזמן שהוא חי, הוא חי הרי 12 שעות, כן? אז תעשה חשבון, כל שעה כמה זה מחיי האדם. אם נעשה הקבלה, אז נגיד, 7 שעות היא לא דיברה איתו, זה כמו 7 שנים. בשביל היתוש זה כמו 7 שנים. ומה היה הבעיה? למה היא עשתה ברוגז? אמרה לו, אתה ראית את האדם הזה השמן, שהוא שוכב על החוף בשפת הים, והלכת ומצצת מהדם שלו ולא קראת לי. למה לא שיתפת אותי בסעודה הזאת? אז אני מורדת בך, 7 שנים מרדה בו. אני אומר, אז הרב גניסקי אמר, זה מוסר בשבילנו. כמה האדם בכלל צריך לחיות בשעה? כמה הוא חי? אז בתוך זה יש לו ברוגז ויש לו ויכוחים ויש לו מבזבז את החיים שלו ואת הזמן שלו על דברי הבל וריק. לכן, ויש לנו עוד פנאי לריב עם האישה ולהתווכח איתה ימים ושעות, עומרים ונגמרים, ובינתיים רואים שלא השגנו כלום. אם היה אדם משיג משהו מזה, מהוויכוח, בסדר, תתווכח. מה שהיה מתווכח איתה, שלא תלבש בגדי פריצות. לפי דעתו, השמלה לא מספיק ארוכה. טוב, זה ויכוח טוב. כמובן, לא צריכים לכעוס, לא צריכים לקלל, ולא צריכים... זה ודאי, אלא לנסות עד רבה. כשברוך הוא נתן לך פה, נתן לך שכל, תדע באיזה צורה לדבר איתה, כדי, למשל, הגמרא אומרת, אין אישה מתקנה, אלא בירך חברתה. כתוב שאין אסתר מגדת, עמה ומולדתה.
אז חשברוש קרא למרדכי, אמר לו, תגיד לי, איך אני פותח לה את הפה? לא, היא לא רוצה להגיד כלום. אמר לו, אין אישה מתקנה, אלא בירק חברתה. תיקח עוד נשים עליה, היא תקנה, ואז היא תגלה לך. זה נקרא, אין, אלא ב, ב... אז אם כן, אם אתה רוצה שאשתך תלך יותר בצניעות, מה אתה צריך לעשות? תגיד לה, תראי, את יודעת, אשתו של פלוני הולכת ארוך, כל הכבוד לה, הולכת ארוך. אז היא תקנה. זה נקרא, אין אישה מתקנה, אלא בירך חברתה. תתן לה דוגמה מהחיים, שהנה נשים במעמד שלה, והן לא עושות מה שהיא עושה. זה יותר ישפיע מאשר תתווכח איתה ותריב איתה ותצעק. זה לא יעזור כל הצעקות, כמה שתצעק יותר, היא תפנים את זה יותר. תגיד לו, איך הסתכלת עליה? ומה אם... בעברה, בעלמה. וחוץ מהחשבון הנפש אנחנו צריכים לעשות, צריך גם כן, החינוך של הילדים נהרס על ידי ויכוחים. אין דבר שהורס את החינוך של הילדים כמו שהילד רואה שאבא ואמא צועקים אחד על השני. א', הוא מאבד את הביטחון, הוא יכול להרטיב בלילה, הוא יכול בכיתה לפחד להגיד תשובה. המורה, הרב שואל שאלה, והוא מפחד להגיד תשובה. אולי זה, התשובה לא תהיה נכונה, ואז כולם יצחקו עליו. יש לו חוסר ביטחון. אחר כך הוא שומע שזה התשובה. נראה, תראה, זה התשובה, ולא אמרתי, זה אוכל אותו. מתי לילד יש ביטחון עצמי? כשהאיש והאישה, יש להם קו אחד ביחד. לא שהבעל אומר א', והאישה אומרת ב', בו הילד מאבד את הביטחון שלו. הוא לא יודע, הרי הוא סומך עלינו, אנחנו הורים, עלינו הוא סומך. אם אנחנו יד אחת, יש לו משענת טובה. אם אנחנו מתווכחים, אז זה לא משענת. הפוך, זה כנה רצוץ. לכן, כמה זה חשוב שאדם לא יאבד את החיים שלו בזמן, בביקוחים, וגם שלא יתווכח ליד הילדים. אני לא אומר שלא צריכים להתווכח. אדרבה, מתוך ויכוח מגיעים אחר כך לעמק השווה ומתאחדים יותר. הדעות מתאחדות יותר. לא, אנחנו לא נגד ויכוחים. הפוך, זוג שלא מתווכחים, יש בעיה שם. תבדוק, יש שם בעיה. למה לא מתווכחים? זה לא נורמלי. אדם צריך להיות נורמלי כמו כולם. אם הוא לא נורמלי, אז מתחילים לחשוד בו. אז יש פה דבר אחד, בזבוז הזמן. דבר שני, חינוך הילדים. ויש הרבה עצות, אבל העצה הרע לא נותן לקיים אותם. היה קבוצה של חסידים שהיו מבקרים את הרבי שלהם, נגיד פעם בשבוע, הולכים כל הקבוצה ביחד. היה להם בעיה אחת. בדרך היו כלבים, כלבים עזי נפש, שהיו רצים אחריהם ונושכים אותם וקוראים להם את הבגדים, ולא ידעו מה לעשות. אז אמרו לאדמור, כבוד הרב, אנחנו באים אליך, שמחים מאוד לבוא אליך, יש לנו בעיה, בדרך יש כלבים, שתראה איך המכנסיים קרועות, מראים לו. אמר, אני אתן לכם סגולה, כשאתם עוברים והכלבים באים, תגידו לכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו. טוב, שמחו על העצה. למחרת, עוד פעם עברו משם, הכלבים באו ונשכו אותם. הגיעו כולם ככה, זווי דם וקרועי בגדים. אמר להם, מה קרה היום? אמרו, למה לא אמרתם? אמרו, אפילו לתת לנו להגיד, הם לא נותנים. לא נותנים לנו אפילו להגיד את הסגולה. מיד הם באים, מסתערים עלינו. אם היה, רואים אותם מרחוק, אז יש לך את הזמן להגיד את הפסוק. גם את העצות, יש הרבה עצות נגד צערה, אבל צערה הוא מלך, הוא מלך כסיל, הוא לא נותן לך להשתמש בעצות. יש המון עצות, יש תומר דבורה, מסילת ישרים, שערי תשובה, אורחות צדיקים, עוד ועוד, המון המון ספרי מוסר.
אבל היצר הרע לא נותן. אתה פותח ספר מוסר, פתאום אתה נזכר שצריך לעשות ככה, לעשות ככה, עוד פעם אתה קם, עוד פעם. בסוף לא לומד בכלל. כל אדם יראה את זה על עצמו, שמוסר זה הדבר שהכי קשה ללמוד. ומזה תדע שהוא הכי חשוב. הוא מתקן את המידות של האדם, הוא מביא את האדם לשלמות, שהקדוש ברוך הוא מחפש את השלמות. לא שיהיה חצי, חצי אתרוג. חצי אתרוג זה לא שווה. אפילו אתרוג שלם, אבל לא מהודר, יותר טוב, מאתרוג מהודר, שהוא חצי. זה אותו דבר גם פה. אז רק בן אדם למקום אתה בסדר, בן אדם לחברו לא, הוא הפוך, בן אדם לחברו אתה בסדר, כמו החילונים שהם מתנהגים מאוד יפה בחברה, ויש להם דרך ארץ, אבל בן אדם למקום אין. אז זה חצי, יש כאלה הפוך, כל אחד לפי משהו, אדם צריך להיות, להשתדל להיות שלם, שלא יהיה חלילה עקביה, מה העצה באמת? מה העצה שבן אדם יעשה את הדברים ובעזרת השם יוכל להגיע לתכלית? כתוב, עקביה במעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואתה בא לידי עבירה. לא מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה עתיד, ניתן דין וחשבון. פשוט של דבר שבן אדם צריך לתרגל, לתרגל את הדברים האלה. אם אדם רק קורא, זה לא... יחשוב, לפני מי אתה עתיד, דין וחשבון. לפני מי. אומרים שאדם הראשון הסתכל בשתיים וחטא. מה זה הסתכל בשתיים וחטא? הוא ראה לאן אתה הולך, למקום רימה בתולעה. הוא ראה לפני מי אתה עתיד ניתן בחשבון, אבל הוא לא ראה מאין באת, כי מאין באת הוא בא מציר כפיו של בורא עולם, הפוך, זה נתן לו הרגשה טובה. אז הוא הסתכל בשתיים וחטא. אם היה מסתכל בשלושה, לא היה חוטא. למה? הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. אני רוצה לעמוד על מה שעמד הרב אליהו לופיאן. אבל מה זה לידי עבירה? מה זה אם לעבירה יש ידיים? מה זה לידי עבירה? אז הוא הסביר שבאמת יש ידיים לעבירה. כי כאשר אדם עושה עבירה, צריך לברוח ממנה, שלא תתפוס אותו. זה ידי עבירה. אדם עושה עבירה, אחר כך הוא מתחיל לתרץ את עצמו. למה עשיתי ככה? בגלל שהייתי מוכרח, מה אני אעשה? הוא מתחיל לתרד את עצמו. אל תשב על העבירה, תברח. יש לה ידיים. אם אתה תתעכב על העבירה, תתפוס אותך. כמו אותם אנשים שאני הרבה פעמים באים אצלנו כל מיני ענייני ריב. אני אומר לו, תגיד לי, כמה שנים הריב הזה ביניכם? הוא אומר, 25 שנה. בואי, 25 שנה. זה ידי עבירה. עבירה פה תפסה אותו עם הידיים ולא עוזבת אותו. אז כל פעם, עוד פעם. עוד פעם הוא חוזר על הוויכוח. עוד פעם חוזרים. ההורים שלך ככה, ההורים שינתנו, ההורים שלך לא נתנו. זה בעיקר הוויכוחים. הורים שלך, הורים שלה. למה היא מתייחסת לכולם? לכל הקלות מתייחס יפה. ולאשתי לא מתייחס יפה. למה? תשמע את החמוד, את האמא. מסכנה אומרת, את הנשמה אני מוציאה, שיהיה לה טוב, שתרגיש טוב עם כולם. ככה היא מדברת. זה בדרך כלל ויכוח שלא נגמר. זה דבר שלא נגמר. כי אישה יכולה לזכור לך עוונות ראשונים. אתה זוכר שכשהיינו בפגישות עבדנו ליד קיוסק והיה חם ולא קנית לי שתייה. וואי, עד עכשיו את זוכרת? 25 שנה עברו, די. זה כבר חוק התיישנות. יש חוק התיישנות, לא? אז גמרנו, נגמר. לא עוזר כלום, עוד מתווכחת, עוד, למה? אמנם היא לא אומרת את זה, רק בזמנים של כעס. לא תמיד היא אומרת את זה. ואני מוצאת לה תמיד, אצלה זה בראש, זה לא נמחק מהראש. צריך כמה צריך להיזהר עם האישה,
ללכת איתה ככה בחוכמה, לא להיות קל ופזיז לזרוק מילה או לפגוע, כי זה יישאר, זה נשאר הרבה זמן. אומרים, למה האישה פסולה לעדות? האיש יכול להעיד. למה האישה פסולה לעדות? משום שהאיש, הוא נותן עדות על מה שראה בדיוק, בדיוק. מה שהוא ראה, בזה הוא מספר. האישה לא מספרת רק מה שראתה, אלא גם מה שעתיד לצאת מזה. הדמיון שלה מוביל אותה רחוק, לכן החיים אמרו לא, לא. האישה אסור לה, אסור לה להיות עדה, אישה פסולה לעדות. ככה שמעתי מאחד הגדולים שהסביר את הדברים כך. לכן גם אדם לא יצדיק את עצמו, זה נקרא לשבת על העבירה. אדם למשל פגע בחברו, אז הוא רוצה להתנצל. איך לא מתנצלים? יגידו, תשמע, אני סליחה, פגעתי בך, באמת, אני מבקש סליחה, אבל אתה יודע שגם אתה לא חסר לך. אז זה לא, זה נקרא להתפייס. אתה מוסיף חטא על פשע. אומר, לך, לך, אני לא סולח לך עכשיו, לעולם לא סולח לך. ככה אתה עושה לי? אתה פגעת בי ואתה מחזיר את זה עליי? אבל אני אומר, אני מתנצל מכף רגל ועד ראש, אני לא בסדר. פגעתי בך, אני מבין אותך, אני לא בסדר. אין לי שום התנצלות. הוא שומע, זה מה שהוא חיכה. כמה שנים חיכה לשמוע את המילים האלה, שהשני מתנצל לגמרי. מבקש סליחה. אם לא מבקש סליחה, לא מוחלים לו. לפעמים אדם נפגע, זורק מילה, וחבר שלו נפגע מזה. הגמרא אומרת, אז זה ידיים של העבירה, שאתה ממשיך עדיין להיות ליד העבירה והיא תופסת אותך עם הידיים שלה, כן? ולא נותנת לך לעזוב את הנושא הזה, די עם הנושא הזה. הנושא הזה, תוריד אותו מהפרק, יותר לא מדברים על זה. יש שלושה באים לדין, הגמרא אומרת, מסכת יומא, שיש שלושה אנשים באים לדין, עשיר, עני ובעל עבירות ורשע. שואלים את העשיר, תגיד לי, למה עשית עבירה הזאת, עבירה הזאת? למה לא למדת תורה, למה? אמר, מה רוצה ממני בית דין של מעלה? אני הייתי עשיר, כל הזמן פה טלפון אחד, ואחד פה, אחד פה, ואחד פה, וכל הזמן אני מתעסק בקנייה ובמכירה, ואוי ואבוי אם אני אפספס איזה דבר שהוא עומד על הפרק. אז מה אני אעשה? אמר, אתה יותר עשיר מרבי אלעזר בן חרסום. רבי אלעזר בן חרסום עליו השלום היה לוקח לחם ומים והולך ללמוד תורה. אביו הניח לו קרקעות, הניח לו ספינות בים, הניח לו כל טוב שבעולם, היה עשיר מופלג ולא היה אכפת לו מהעשירות. אמר, אני באתי פה לעולם ללמוד תורה. אם אני אתעסק עם העשירות שלי, אז מקסימום יהיה לי עוד מיליון, עוד 2 מיליון. מה זה ייתן לי? מה זה ייתן לי לעולם הבא? בעולם הבא לא שואלים את האדם כמה כסף יש לך, כמה חסכת. לא שואלים. שואלים, כמה למדת? האם גנבת מהזמן שלך בשביל התורה? האם זה נקרא שקובע עיתים? מה זה קובע? קבעת עיתים לתורה? קבעת, זה לשון גזל, קובע קבעו נפש. הפסוק הזה מראה על עניין של לקחת ממישהו. האם לקחת מהזמן שלך לתורה? זה מה שטובים את העשיר. אבל הוא לא יכול להגיד, הייתי עסוק, הוא היה יותר עסוק ממך. הוא עזב את הכל והחליט שלא אכפת לו מהכסף, מהזהב. העבדים שלו תפסו אותו באמצע השדה. אדוני, מה אתה עושה פה? איך נכנסת? אמרת, עשו טובה, תעזבו אותי, אני הולך ללמוד תורה. אמרו, לא, אנחנו נביא אותך לרבי אלעזר בן חרסום. אמר להם, לא, תעשו לי טובה, אין דבר, אני עברתי פה במקרה, לא ידעתי. אפילו את השדות שלו לא ידע, איפה נכנסים, איפה יוצא. עד שעזבו אותו. אז זה עשיר. אחר כך בא עני. אומר, למה לא למדת תורה? אומר, אתם שואלים אותי שאלה כזאת?
אני יכולתי ללמוד תורה, לא פת לחם, וכל הזמן השתובבתי לחפש משהו עבור הילדים שלי, עבור האישה. מה אתם רוצים ממני? אמרו, אתה יותר עני מהלל הזקן? הלל הזקן כמה היה מרוויח, ומזה נותן לשומר שיכניס אותו לשיעור, שיעור של רבן גמליאל, עד כדי כך שהיה שלג. היה באבטליון. כן, נכון. ועד שהיה שלג עליו, וממש כיפחו את השבת בשבילו, חללו את השבת בשבילו, כזה אדם ראו לחלל עליו. למה? משום שהוא באמת מסר נפשו עבור התורה. לכן, אדם שהוא רוצה באמת להיות שלם, שלא יחפש טענות. זה הבעיה, שאנשים האלה, איזה טענות הם אומרים, איזה תשובות הם נותנים? תשובות שהעבירה תפסה אותה. לא למדו תורה, וכבר הכינו לעצמם תשובה. מה הבעיה? אם הקשבחו ישאל אותי למה למדתי תורה, נגיד לו, הייתי עשיר, הייתי עסוק. יגיד לי, למה? נגיד לו, הייתי עני, הייתי רשע. מה זה רשע? שהיה עסוק, יש לו מסביבו כל מיני עבירות, ויכול פה לגנוב ופה לעבור עבירה של עריות וכולי. אז שואלים אותו, למה למדת תורה? אומר, הייתי עסוק ביצרי, יצר הרע שלי, לא נתן לי מנוחה אפילו רגע. אני בא לפתוח ספר, מיד הוא סוגר לי אותו. אני בא לעשות דבר טוב, מיד הוא מונע אותי. אז מה אתם רוצים ממני? אמרו, כלום, היית תרוד ביצריך יותר מיוסף הצדיק? יוסף הצדיק, עליו השלום, כמה כתוב שם יום יום, כתוב שם שהיא פיתתה אותו יום יום, שם פסק. למה יש פסק? בגלל שמה שלפשה היום לא לפשה מחר, מה שלפשה מחר לא לפשה מחרתיים. בכל הדרכים, בכל זאת, לא הרים את העיניים שלו, לא הרים את העיניים שלו להסתכל עליה. בשביל זה אנחנו ניזונים בזכות יוסף הצדיק, שהוא היה תיקון היסוד. אנחנו כל הזמן, יש לנו קשר אליו, קוראים אותו יוסף הצדיק, תמיד יוסף הצדיק. אז אם כן, אין שום טענה, וכל מי שיבוא עם טענות חושב, מי שחושב שכשיבוא למעלה, יטען את הטענות האלה, זה יעזור לו, הגמרא ביטלה את כל הטענות האלה. אני זוכר שפעם, כשלמה הייתי בחור, למדו בישיבה, אז הייתי מעיר את הבחורים בבוקר. אז היה יהודי אחד, שהוא אמר לי, אני עייף, אני לא רוצה לקום היום. אמרתי לו, אין לי בעיה, אבל רק שהתשובה הזאת תהיה טובה גם בשמיים. הוא רק שמע, ככה קפץ מהמיטה. אמרתי לו, מה קרה? אמר לו, לא, אני מפחד. שמיים? לא מתעסק עם השמיים. אז באמת, אדם משכנע את עצמו, עושה עבירה על קוצו של יהוד. היה בנוברדוק, היה יהודי אחד שהיה אוהב לשתות הרבה. שותה משקה, וודקה, כל מיני משקים. והוא רצה לצאת מזה, אז הוא עשה נדר. שהוא לא שותה, רק אם יש מישהו איתו שותים ביחד. אבל לבד הוא לא שותה. למה? כדי שהשני ישמור עליו, שלא ישתה הרבה. וככה היה. יום אחד, מאוד מאוד רצה לשתות, ולא היה חיפש אנשים, כמו שאדם מחפש עשירי, הוא חיפש זוג, מישהו שיבוא, ישתה איתו. אז הוא אומר, אתה יודע מה, אני מוזג שתי כוסות. מזג שתי כוסות, אחד לי, אחד למי שאני אמצא. והוא חיפש. פתאום, בא זבוב, נפל לתוכה. מה הוא? לחיים, שתה. למה? שהזבוב גם שתה. אם אדם רוצה לעשות עבירה, מחפש לו תירוצים, אפילו של שטות. מי יחשוב על זה ככה? אבל בשביל לעשות עבירה, בן אדם אפילו על דבר כזה חושב. אלכסנדר מוקדון. נסיים באלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון, כתוב ש... הוא אמר, שאל את זקני הדרום, אמר להם, איך מגיעים להרי החושך?
אמרו, לא כדאי לך ללכת, לא כדאי. אמר, אני לא שואל אתכם אם כדאי או לא כדאי, כי זה כבר החלטתי שאני מגיע להרי החושך. אני שואל אתכם, איך מגיעים? אז אמרו לו, מרוב חוכמתם, הסבירו לו. הוא הגיע שם וראה עיר שכולה נשים, כולה נשים. אז הוא רצה להירחם, לראות עצמו גיבור. אמרו לו, שמע חביבי, אם אתה תנצח אותנו, זה לא חוכמה, אנחנו נשים. אתה מגדולי החיילות. אבל אם אישה תהרוג אותך, אוי ואבוי, איזה בושה יהיה לך. אמר, אני אלכסנדר מוקדון. עברתי בכל העולם, ולא ניצחוני אלא אנשים. אז הוא לא שמע לחכמי הדרום. חכמי הדרום אמרו, אל תלך. לא שמע להם. בסופו של דבר, אנשים החזירו אותו חזרה לביתו. השם יזכנו, אם נסכם, מה למדנו היום? היום למדנו שבן אדם צריך להיזהר, לשמור על הזמנים. בפרט, אנחנו עכשיו באלול, כמה שיותר ללמוד תורה, לא משנה, לקרוא תהילים, זוהר, מה שאתה רוצה. אל תישאר פנוי. זה יצבור לך הרבה הרבה מצוות. זה חשוב מאוד, ככה הגדולים אומרים. אתה תצבור הרבה מצוות, תבוא לראש השנה עם כל כך הרבה מצוות, יש סיכוי טוב שאתה תעבור, תחתם לחיים טובים ושלום, אתה וכל המשפחה. אז לכן זה דבר ראשון. ודבר שני, חינוך הילדים וויכוחים וידי עבירה, ייזהר מהדבר הזה, כי זה באמת מפיל את האדם. ואנחנו קמנו ונתעודד. אומר, והיה כי תבואי לארץ. אמרו חז"ל, כל הדר בארץ דומה כמי שיש לו אלוה. מי שדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. עכשיו זה מה שרמז. והיה שם הוויה ברוך הוא, נכון? והיה זה יודקי ובקי, בחילוף. היה, כן, זה מה שכתוב. והיה כתבוא אל הארץ, כן? מתי תבוא אל הארץ? ויחשב הקדוש ברוך הוא לך לאלוה כשתבוא אל הארץ. אם זה בחוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא לא שם שמו עליך. אבל אם זה בארץ, והיה כי תבוא אל הארץ. והיה, זה י"ק ו"ק, מתי יהיה כשתבוא אל הארץ? כשאדם בא לארץ, על ידי כך הוא נדבק בבורא עולם. ורשתה וישבת בה, מה זה רשתה וישבת בה? למה כתוב ורשתה עם ה' בסוף? היה צריך להיות בלי ה', נכון? איך כותבים וירשתה? בלי ה'. כמו ואכלת ושבעת, ואכלת, אין שם ה' בסוף. גם פה אותו דבר. למה ה'? אומר רבי נשחי, רמז לחמישה חומשי תורה. שמה? שחמישה חומשי תורה זה תנאי להיכנס לארץ. אתה רוצה להיכנס לארץ, חייב לקיים את המצוות. איך כתוב? בעבור ונביא, ייתן להם ארצות גויים. ועמה לאומים ירשו, בעבור ישמרו חוקיו ותורתם יצורו על אלויה. זאת אומרת, זה תנאי. אתה רוצה להיכנס לארץ, אתה חייב את התנאי הזה, שמה? תורה. ללמוד תורה. אם אתה תלמד תורה, יש לך זכות להישאר בארץ. לכן כתוב שמהרסייך, מחריבייך, ממך יצאו. יש מסבירים מה זה ממך יצאו. מתוך עם ישראל קמים אנשים שעושים הרס וחורבן. אבל רש"י לא מסביר ככה. רש"י אומר, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, ילכו לחוץ לארץ, לא יישארו בארץ. מי שיישאר בארץ זה רק מי שיאהב את הארץ, מי שישמור מצוות, שיהיה לו קשר עם הארץ. לא קשר סתם של פועל או יבלות בידיים, אלא קשר תורני, רק קשר תורני. כתוב, והיה כי תבוא אל הארץ, ושלעתיד לבוא יהיה שם הוויה, יהפך להיות ל-י"ק-י"ק. לא י"ק-ו"ק, י"ק-ו"ק זה 26. השם של הקדוש ברוך הוא יגדל ויהיה י"ק-י"ק, שזה כמה? זה 30. זה אומר, והיה
זה 26, כי, והיה יהפך לכי, ל-30. מתי? כי תבוא אל הארץ, שתבוא לארץ העליונה, דהיינו לעתיד לבוא, שכשברוך הוא ירחיב את ארץ ישראל, שירושלים תגיע עד דמשק וכו', יתרחב, הגבולות יתרחבו, אז יקרה הדבר הזה. עוד אומר, ביערתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי. אז יש שתי פירושים. יש פירוש אחד של הספורנו. ספורנו אומר, ביערתי הקודש מן הבית. זה וידוי על מעשה העגל. בגלל המעשה העגל שעשו עם ישראל, אז הבכורות לא מקריבים, לא יקריבו קורבנות. אלא מי יקריב? הלוויים. אז על זה הוא מתוודא. ביערתי הקודש מן הבית על ידי מעשי הרעים, אני הוצאתי את הקדושה מהבית. יש לי בן בכור, והוא לא יהיה כהן. ומה עשיתי במקום זה? גם נתתיו ללוי, את המעלה הזאת של בכור שהוא מקריב קורבנות, הוצאתי מהבית, ביערתי מהבית, הקודש מהבית, ונתתי את זה ללוי, זה הוידוי. ככה כותב הספורנו. אבל יש רבי יהודה פתיה, הוא מסביר על זה פירוש אחר, על פי מעשי שהיה, מאדם אחד שהיה חולם כל לילה שאומרים לו בהמה, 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 בהמה. אומר לו, הוא לא בהמה, הוא על שתיים, לא על ארבע. למה אומרים עליו בהמה? הלך לרבי יהודה פתיה. אומר לו, כבוד הרב, למה אומרים כל הזמן בהמה? אומר לו, תגיד לי, אתה מכרת את הספרי קודש שלך? אמר, כן, נכון, איך הרב יודע? אומר, זהו. ביערתי הקודש מן הבית, ראשי תיבות בהמה. אתה הוצאת את הקדושה מהבית, לכן אתה בהמה. מי זה זורק ספרים מהבית? זה בהמה אחד לשלום. עוד כתוב, השקיפה ממעול קודשך מן השמיים וברך את עמך. הרי ברקיע, שבעה רקיעים, ברקיע מעון, שם יושבים המלאכים, וכשהם רואים שעם ישראל עוסקים בתורה, אז הם שותקים. הם כל הזמן שרים לכבודו של בורא העולם. כששומעים שעם ישראל עוסקים בתורה, הם שותקים. יומם מצווה השם חסדו, ובלילה שירו עמי. השיר שלהם בלילה, אבל יומם מצווה השם חסדו, כשרואים שבן אדם יושב ולומד, מפסיקים. אז זה אומר. השקיף הממעון קודשך. אנחנו מבקשים ממך לבנו של העולם שתשקיף עלינו השקפה טובה ותציא אותנו מהמגפות ומהחולאים ותיתן לנו את הישועה כבר. אבל מאיפה, מאיזה רקיע? ממעון קודשך. מהרקיע שנקרא מעון, ששם המלאכים הם מגידי יושר עלינו. הם יגידו עלינו דברים טובים שהם שותקים כשאנחנו לומדים תורה. אז הם יכולים להעיד עלינו שאנחנו יושבים ועוסקים בתורה. ולכן אומר, השקיפה ממעול קודשך, מאיפה? ממעול קודשך, מהמעון, לא משאר שם רקיע וזבול, יש כמה שבעה שמות לרקיע. עוד כתוב, ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת. השואל הבן איש חי, ויביאנו למקום הזה, זה בית המקדש. ויתן לנו את הארץ הזאת, זה ארץ ישראל. מה צריך להגיד קודם? קודם כל, יביאנו לארץ הזאת, אחר כך למקום הזה, בית המקדש. למה זה הפוך? אז אומר, על פי מה שכתב רבי חיים פלאג'י, מאריאל גזי, שעצם השראת השכינה בית המקדש, היא הוכחה שכשבכל נתן לנו את הארץ. אז לכן אני מתחיל בבית המקדש. כי מי אמר שהארץ הזאת שלך? אומר, הנה, ראיה, והביאנו אל המקום הזה. וכשברכו ישרה שכינתו בית המקדש, זה הוכחה חזקה מאוד, שמה? שארץ ישראל היא שלנו. לכן אמר, והביאנו אל המקום הזה, כי זה הוכחה שביתן לנו את הארץ הזאת. שהארץ הזאת היא שלנו, ולא של אף אחד. שעוד, כתוב, והיה כי תבוא אל הארץ, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ושמת בטנה. אור החיים הקדוש מסביר כאן דברים נפלאים.
והיה כתבו אל הארץ, הכוונה לארץ העליונה, שאין ראוי לאדם לשמוח אלא כשיבוא לארץ העליונה, על דרך אומרו ותשחק ליום אחרון. אדם שעבד את הקדוש ברוך הוא ודקדק במעשיו ושם לב על כל מה שהוא עושה ועשה חשבון יום יומי, כל לילה עשה חשבון שהוא יהיה נקי, אז ותשחק ליום אחרון. שואלים אותו, אתה מפחד מהמוות? לא מפחד, לא מפחד. ככה ענה חכם בציון וככה ענה רבי יהודה צדקה עליהם השלום, ששאל אותם רבי רובן שלו, אתה מפחד? הוא אומר, לא. מה זה מוות? זה לעבור מחדר לחדר, זה הכל. מה צריך לפחד? האמת, אדם שהוא מבוגר, הוא לא מפחד מהמוות. אדם צעיר מפחד. אבל מבוגר לא מפחד, הוא יודע שזה כל האדם. אפילו אדם הראשון נפטר. אז מה הוא? לעומת אדם הראשון, ואברהם אבינו, ויצחק אבינו, ויעקב אבינו, כולם. אבל מפחדים, מה לענות שם? שואלים את האדם שאלות. הרב קורח מבני ברק, גם הוא אמר, הבן שלו אמר, אבא, אתה מפחד מהמוות? אמר, לא, לא מפחד. רק שאני לא אסתבך שם, ככה הוא אמר. לפעמים שואלים את האדם שאלות, הוא מסתבך מזה. לכן אדם צריך להיות תמים תהיה עם השם אלוקיך. ולקחת מראשית כל פרי האדמה. פירושו, לא ייקח בידו להקביד את בני המלך הקדוש ברוך הוא, אלא מדברים המובחרים שבעולם הזה. מה עשה ההבל? הביא מבכורות צונו מחל בהם. מה הכי טוב הביא לקדוש ברוך הוא? אז הקדוש ברוך הוא שאל תפילתו, מנחתו. אבל קין, מה הביא? דברים הכי פשוטים. הקדוש ברוך הוא לא רצה לאכול את המנחה שלו. כביכול. ושמת בתנה, ירמוז שצריך כל מפעלות הטובות שעשה יהיו על פי דבר רבותינו זל. תנה זה גימטריה 60. יש 60 מסכתות שכל מה שאתה עושה תהיה על פי התורה. על פי התורה של אורוך ולא תעשה דבר. ברוך, ברוך הבא כבוד הרב. אחר כך אומר דבר יפה, ש... וירד מצרימה, ויגרו שם במתי מעט. זאת אומרת שהיצר הרע יורד לגוף האדם שהוא מוגבל במצרים. מצרימה זה גוף האדם. ויגרו שם, שהיצר הרע אומר, אני גר, אני רק יושב פה כמה זמן והולך. הוא משכנע את האדם. אחר כך, במתי מעט, בפיתויים קטנים. אחר כך, ואי שם לגוי גדול עצום ורע. היצר הרע כבר מתגבר על האדם, והוא שוכן בצורת של קבע בתוך ליבו של האדם. אז מה עושים? ונצעק אל השם אלוקנו. כאן רמז שצריך האדם להתפלל להשם בכל כוחו, בכל יום, שיצילו מיצר הרע. וישמע השם את קולנו. אבל בי שהוא ברא את היצר הרע, בכל זאת הוא שומע תפילת כל פה. ויוצאינו משם ויבינו למקום הזה. סופו של דבר, הקשבחו מציל עני מחזק ממנו, ומושיעו מיד יצרנו לנחול את העולם הבא. אלו הם דברי אור החיים הקדוש, וזכותו יגן עלינו, על כל ישראל אחינו, אמן ואמן.